אוקיי, לכולם אח שלי עשה ערוץ, והוא קצת קשה לו לדבר כי הוא לא מרגיש טוב, אז אני אעשה את הערוץ, וגם בכללי ישמעו את הקול שלי גם. אז כאילו הוא פחות מבין בסרטונים, אז אני אעשה. אוקיי, אז אנחנו נתחיל בפרקור, כאילו במשהו קל, ואתם תמליצו לנו גם על משחקים שאנחנו יחסית לא יודעים. ננמיך, אוקיי, ננמיך מזה, בואו נתחיל לשחק. יש לנו כפרה, כאלה אין לנו, כי מה שיש בצד, הלוואי שזה היה באמת במשחק, אבל זה עולה רובקס. אני טובה בפרקורים, תקשיבו. טוב, נו, נעלה מפה למה. ויש כאן איזה כניסה, אני עוד מעט תיכנס. למי נתתי? אוקיי, אז חכו תראו מה נעשה. בגלל שהם עומדים פה, וואי, זה עולה 19 רובק. רגע, אני אעמוד פה. שהם ילכו. רגע, אני אקרא כף. רגע, חכו. יש איזה משחק שיש בו באמת כאילו כאלה אמיתיים. אסור שכאילו הם יראו שאני באה. כאילו אתם רואים הם מחכים שם פשוט. וואלך. יש וואלך. אוי לא. אוי. אוקיי. תראו זה פה יש מדרגות. לייקים, אבל זה קצת קשה להגיע כי זה ערוץ של התחלה, אז נגיע לפחות לכמה עוקבים.